עד הבקעה הגיעה השמועה ששבט נחלה מטורפים עושים החזרה לפנים. החזרה שלא נראתה כמותה בסניף מעלז האלופים. אז חניכי שבט נחלה האהובים בפרט, וכל סניף מעלז, התותחים בכלל. אחרי לכולם, קודם כל שתהיה החזרה מטורפת, תהיה מצחיקה, תהיה זורמת, שהכל יהיה ככה הכי טוב שיש, בעזרת השם. שתמשיכו להיות סניף חזק ומוביל ושמח, שככה מתקדם בשנים האחרונות בצורה מדהימה. ציפייה לבניין, גם אריאל, וגם בניין מבנה, בעזרת השם בקרוב, בעזרת השם. יאללה, תנו בראש, אלופים. סניף מעלה הזיתים היקרים והאלופים. איזה כיף, שנה ראשונה עם הכתרה. תנו בראש, יהיה בכם רצח. יש לכם אחלה צוות שבעולם. אוהב אתכם. המון בהצלחה. שבט נחלה, בהצלחה ענקית בהכתרה שלכם. תמשיכו, תיתנו בראש, תעשו טוב, תמשיכו עם כל העשייה שלכם. בהצלחה גדולה, וציפייה בניין אריאל. שבט נחלה מאריאל, מעלה זיתים. אני רוצה לאחל לכם פורים שמח, ושיהיה לכם הצלחה ענקית בהכתרה. אריאל, מעלה הזיתים, מקום כל כך חשוב. אגב, יש לנו כיתת כוננות, נכון? אחלה שלך, הצלחה גדולה בהכתרה, הצלחה גדולה עוד יותר אפילו, בשליחות שלכם, בעשייה שלכם, אוהב אתכם. סניף אריאל, הצלחה בהכתרה. פורים שמח, ממני טלי גוטליב הליכוד, מתוך מליאת הכנסת. שבט נחלה בסניף אריאל בנים במעלה הזיתים, מה המצב איתכם יא תותחים? שמעתי שיש לכם הכתרה ורציתי לאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה הזאת. תנו בראש, סומך עליכם שיהיה פצצה, אל תחזבו אותי, וזהו, שיהיה פורים שמח. יאללה, ביי. שבט נחלה, אריאל בנים, הר הזיתים, אין עליכם בעולם, כל הכבוד לכם, תמשיכו להחזיק את המדינה שלנו, והמון בהצלחה בהכתרה. אוהב אשר. שבט נחלה מטורפים, שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה המטורפת שארגנתם. זה הזוי, כמה הסניף פשוט מטורף. אז בהצלחה לכם ולכל הסניף, אוהב אתכם.